מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי קדימה ממשיכים? בלגו שם היה איזה קטע של הסצנה שיש המוזיקה, אז הייתי צריך להעיף אותה, מה לעשות, ככה זה עובד. יוטיוב לא אוהב שאתה שם כל מיני, שיש במשחקי מוזיקה שיש עליהם זכויות, ובקיצור זה בלגן, אז צריך להוריד את זה, מה לעשות, ככה זה עובד. זה מה זה? זה המפה של העיר או מה? זה... פה אתה זה לא הודיע, יופי, אתה יכול כאילו להסתובב ולהסתכל מה יש פה, זה העיר. זה מראה לך את השלבים שאתה נמצא בהם, למשל זה המקדש, זה הבית מקדש שם, אני מבין מאחוריי, זה העיר, ובטח משם אתה ממשיך לאנשהו לשם, לכיוון הזה. לא? יש פה גם לבא, מה זה הלבא הזאת? ומה זה הכדור הזה? הנה, זה המקדש שהיינו בו, ששם היינו בו. לא יודע איפה נמצא. טוב, נחכה, אני מתאם לוקח ככה שלוק. בדיוק איפה שעצרנו. Jano's were on his side. מוזיקה הורדתי. I think he just got a bit carried away. I'd like to get carried away in my mech. But I can't. צריך להגיד. Because you parked them in the wrong place. יש לי אפס. צריך להגיע לרובוטים. הבחור שלח את הרובוטים, והרובוטים הגיעו למקום אחר בכלל לגמרי, אז אנחנו צריכים לרוץ לשם ולהיכנס פנימה. בינתיים יש פה את החבר'ה שמסתובבים. הרעים. איך הם פה? מנסים להגיע ל-300,000? כמה עכשיו? הם כל שניהם מעלים ומעלים. That building looks close to collapse, but maybe we can find a way through it. זה מה זה פצצות האלה? לפה אתה רוצה לעלות, זה מה זה מתפוצץ? ומה אני אמור לעשות עם זה? להתגלגל לזה? להתגלגל לזה, אתה עולה, מתגלגל, ואז זה מתפוצץ. פה אי אפשר כי הם פירקו פה את הזה של החשמל, אוקיי. זה אני הורס. צריך לאסוף כמה שיותר כאלה. נראה לי זה, אז זה לא נותן לך, או כן נותן לך, לא שמת לב, אתה משכחת. לא יודע אם זה נותן לך שדרוגים או לא נותן לך שדרוגים. אם אתה אוסף את כל המגיע לכל הדבר הזה, מכסה את כל זה. אבל לא שמתי לב, צריך להסתכל. נראה לי שכן. יאללה, בוא נעלה לבניין. הוא אומר, תעלה לבניין. אוסף את כל אלה. לעלות לבניין, מה זה? זה פה? להיכנס לכאן כאילו? מה אתה מדבר? זה מה זה? ירוק מישהו? צריך נינג'ה בצבע ירוק או מה? זה אדום? זה שחור. אי אפשר לפתוח את זה בינתיים. להחזיק. לפעמים אתה זה מבלבל בין להחזיק ללחוץ. נו, מה אתה רוצה? נוחץ. מה זה? בליסטה כזאת. להביא את זה לפה. לא, לא סתם שמו את החרטה הזו. הלאה. תן לו הקם. שימושי מאוד. הוא ביישן הבחור. הוא היה בשירותים ביישן. אני מעדיף לשחק איתו כי הוא יותר טוב. זה עם החרבות, הוא הרבה יותר סבבה מהבחור השני. מפה. מה יצא? דמות חדשה. האדום. זה האש, אם אני לא טועה. קאי. אחד מתוך תראה כמה, וואו.
לא היה כל כך הרבה לנינג'אגו דמויות, מה זה החלטות האלה? אולי זה סקילים שאתה יכול להחליף חליפות כאילו. היא לא יש, יש שם איזה כמה סוגים. אין הרבה. אני ארוס פה הכל קודם כל. אוקיי, פה מה? נו באמת, נו באמת. מי יושן שם? הלאה, הלאה, גנרטורים, כל הדברים. הוא יושן, מת. אחי, קום. יש פלישה אחוז שילינג, אתה יושן, אתה רציני? יש פלישה, מלא חייזרים פה מסתובבים. מצאת זמן לישון, באמת. מצאת זמן לישון, אופה, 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 אופה. מה זה? צריך לפוצץ את הגנרטור, אוקיי. בסדר, מגילות. צריך לפוצץ את הגנרטור, מה זה? נו, חזיר מפעיל את הגנרטור, אתה רציני? או, קיבלתי. קיבלתי אחד ולא סגרתי את הדבר הזה. זאת אומרת שהם... הקטע הזה חרדה. קודם כל נראה לי אני אעשה את הראשונים. כי לפה אני לא יכול ללכת. לפה אני לא יכול ללכת. את זה אני יכול לעשות? לא. אני יכול לעשות גם את זה? זה יש לי. אולי אתה צריך לסגור פה כמה... אחר כך ייפתח לך השלב, לא יודע. זה יש לי, זה מה זה פלוס, נעשה את זה גם. אני אפתח הכל, אין פה איזה משהו כל כך מיוחד שאתה צריך לבטוח. או, עכשיו נפתח לי כל הנגלה השנייה. האם למשל אני אעשה, זה נראה מה זה. לייטרום שוק משהו, מכת ברק או משהו כזה. סבבה, יש פה שטרוגים בכיף. נו חזיר, מה עשית שם? דודה, שחבלת את הגנרטור. אל תעשה דברים כאלה, אל תעזוב לפושים יותר. פה בטוח יש משהו סודי. Can't see anything to fire. Yeah. Apart from maybe us? חזיר פה מסתובב, מסתובב ומסתובב. מה אתה רוצה להבהיר משהו? לסבור משהו? רגע, אני מחפש פה, לפעמים מחביאים פה כל מיני דברים. הוא אומר לי משהו פה, הוא אומר לי פה. מה, לתפוס את החזיר? אפשר לתפוס את החזיר, אני אומר לך 100%. לא יודע, כי יש איזה משהו שאתה בא לחזיר ויש איזה מופיע לך איזה משהו שאתה יכול לעשות משהו איתו. טוב, בוא נלך לפה. הנה הרובוטים שלנו. הנה הרובוטים שלנו. בליסטה. הוא יעיף אותך לצד השני עכשיו. אתה נהיית הראשון? מסוים. כן, אבל אני לא רוצה לשחק איתו. יאללה, יאללה, יאללה. טוב מאוד. זה משחק סבבה, את האמת. עוד לב שלי. הרג אותו? איך הרג אותו ככה? למה זה כזה חזק? צריך עם אש משהו. כי יש פה מקומות כאלה שאתה לא יכול לעשות עם כלום, שום דבר, כי אתה צריך שחקן שיש לו אש. הנה, כמו זה למשל, אתה יכול לשבור את זה, אתה צריך פה מישהו חזק. זה מה זה?
או, בפוקס לקחתי משהו. ירוק. כן, נראה לי זה סתם סקינים של כל מיני אנשים. בכללי, אנשים שמשחקים בלגו נינג'אגו, יש פה כל כך הרבה. אז זה לא רק הנינג'ה, זה בכללי, אנשים שמשחקים בנינג'אגו. כאילו, לא אנשים, דמויות שיש בלגו נינג'אגו. מה קורה שם? נחמה על הגג או מה? יריות, אחו שילי. מי לתפוס? מי לתפוס אותי? מה? זה יחסית בגדול ילדותי, כי אתה פה כל כך הרבה קושי, אין פה רמות קושי, אין פה כלום. כמו משחקים אחרים למשל. אבל הנה, עכשיו יש בחור שיורה, מתחיל להיות יותר מסורבל. דודה שלך עם הלייזר הזה. המשחק סבבה, אני לא אגיד. וואלה, סבבה רצח. עלילה, מגניב. אתה אוסף דברים, אחלה משחק. דוד, יש פה אויבים חזקים, יחסית, בוסים. וואו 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 וואו, הנה הבחור. תראה, תראה, רק דיברתי, רק דיברתי. דבר מודים לחיים. זה חזק. הקריש, איך חודף אחרי. צריך לחכות שיהיו עצור, יופי, עכשיו לתת לו פיצוצים. זה, השני לא עוזר לי בכלל למשהו. זוז, זוז, זוז. תן לו, תן לו. הוא הופך לאבן. זהו. טוב מאוד. איו. סוף סוף הגענו לרובוטים. אוי, באמת? מה זה הדג הזה? אתה רואה? זה כבר מתחיל להיות קשוע. מה יש שם? Destroyed my fifth favorite sushi place. Okay, now this is personal. Let's reel it in. הרס, הרס, מה? איך הורגים אותו אבל? צריך לבנות פה משהו, לא? צריך לבנות משהו, צריך לזהר מהטילים שהוא שולח. זה, מה זה? זה לקפוץ על זה. איך? איך אתה רוצה להגיע לשם? איך הוא רוצה להגיע לשם בדיוק? צריך שמישהו יסובב או מה? אוקיי. זה חפה עליי, חפה עליי, חפה עליי. הלאה, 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 הופה, חכה. בום. זה פיתיון, זה דג. להשתמש בחלקים שלו, אוקיי. זה מה זה הסיפור הזה? בסוף השורה הזאת, אני אומר לך, אני אגיע למיליון נראה לי. היא תגיע למיליון. כי זה עולה ועולה ועולה ועולה. טרמפולינה. נו, ואיך אתה עושה נטפס על זה? יש פה מישהו שמפריע לי?
יש פה מישהו שמפריע לי או מה? הטרמפולינה הזאת לא עובדת, האמת. ואיך אתה רוצה שאני אקפוץ? אני לא מבין. לאן לקפוץ? אולי איתו? אני לא מבין לאן לקפוץ. לפה הוא לא קופס לשם, הטרמפולינה לא, לא מקפיצה אותך כל כך. אין, אתה לא יכול לקפוץ. זה שטי יותר. אולי בריצה משהו? אולי קפיצה כפולה? או? וואו, זה היה קשור. קפיצה כפולה, אקסטרס. אתה, אתה גם בו. זה עם ירוק, זה הוא. אתה רואה, לכל אחד יש זה ירוק, זה גם ירוק. איתך, בסדר, מה אתה צועק? עכשיו נגיע לרובוטים או לא? רגע. אני מעדיף לשחק איתו כי הוא יותר זריז. הבחור השני הוא פחות זריז. Well, come join the party, guys. What are you waiting for? Yeah. Where are you? Right here, bro. Hi, Kai. Hi, Cole. So, what are you up to today? Oh, it's Ian and I are having loads of fun. I don't think this is fun! עכשיו כביכול ייתנו לשחק עם הרובוטים או מה? הורדתי את המוזיקה. הורדתי את המוזיקה, אני צריך להקליט אותה, אני הורדתי את המוזיקה, לא צריך להיות פה מוזיקה בין הקטעים האלה. ‫19 דקות. מה? צריך לפרק את הדבר הזה. זנב. זה לא מתכוון את האמת כל כך, אבל בסדר. פה. יופי. איפה אני? יש פה כל כך הרבה דברים אפורים שאתה לא מבין מה מימון, באמת. קשה להבין. צריך לפוצץ את החרטוט האלה קודם כל, זה בדיוק. כן, כן. עוד אחד. הכל אפור פה, הכל זה, אתה לא... לא ברור מה מימו. זהו. הדרקון מגניב.
קרן אור. אין לי ראש. מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? We'll never take over Ninjago. So why don't you just give up and go away for good? כן, הנה, זו העיר. 23 זהב היה פה, יאללה, זה מלא. מאיפה אני אמור לצפוס כל כך הרבה? 23 זהב. תראה, 23 קוביות זהב, 9 שקיות, וזה תפסתי. ואת האדום תפסתי. אוקיי, וואו. מלא, 23 קוביון זהב, זה מה זה הדבר הזה? אתה צריך ממש להתחרה על העיר בשביל למצוא את כל הדברים האלה. 220 קוביון זהב, אני אספתי רק 5. זה הרבה. הלאה, 4 שקיות. יהיה עוד כאלה או לא? זהו נראה לי, עד לפה בינתיים. את זה נראה בהמשך. הפרק הראשון היה ארוך, אבל זה נקצר אותו. נמשיך מפה כבר. כי עכשיו לך תדע מתי יסיים, מתי לא יסיים. פה אני בטוח שיסיים. אז זה טלפורט ממקום למקום בטח. כי אחר כך אתה תקבל את כל החבר'ה. נו, כמה דברים. וואו. אחר כך אתה תקבל את כל הדברים, כאילו את כל הנינצ'ות, ואז אתה יכול לחזור ולפתוח את הדברים האלה שלא הצלחת לפתוח. יש לי את השף. זה פשוט הוא, פשוט יותר יפה. אופה, סליחה אחי. ומה זה השף? השף סתם לא עושה כלום. זה קאי וזה קאי. זה קאי וקאי, פשוט יותר יפה. אני אקח אותו, הוא נראה יותר מגניב. זהו בקיצור. זה משימות צעד בטח. זה מה זה, מה יש פה? מלא דברים. קיצור, צריך להסתובב פה, להסתכל מה מימו. נתראה, ויאללה ביי.